Take a note. Take a note. Take a note. You gotta take it. Listen to me. Take a note. Samsung Note 5, המסך המרהיב, הטעינה המהירה, האס פן הייחודי. You gotta take it. Take it now. אני מעוניין להציע הצעה, לאסור על חברי כנסת להכניס את הטלפונים הסלולריים שלהם למשכן הכנסת בזמן דיונים חשובים. למה? אתמול הרי היה את המרתון הלילי של הדיונים על תקציב המדינה. כן. עכשיו, הם היו יותר עסוקים בלצייץ ולכתוב סטטוסים. מניין לך? ולעדכן את העוקבים שלהם. נשמע לי לילה של סיוט מוחלט אבל, של האישור תקציב.